אם אנחנו רוקדים, גם אתם יכולים! נינג'ס, במקום להתבדח, תצטרפו גם אתם! חבר'ה, אנחנו רוצים לראות את הבועות שלכם, איפה אתם? דיבאג חזקים, ספייקס צריכים עוד להתעורר. בוקר טוב לכל דיסטריקט 2! 8-ביט למעלה, הדרים טים, DRC, כל צוות המתנדבים שלנו. אני רוצה לראות את כולם פה עושים את זה. בוא נראה, מי הכי טוב בפרסט הבריתות שלנו מתחילות לעלות. ידיים, אני רוצה לשמוע מוניים, אתכם את הברית הכחולה. ו... הברית הכחולה, לא שומעים אתכם. איקס, ישר, מודניים, פליה, ו... היידה פיס אוף מיינד, רואים שהתעוררתם הבוקר. דיבאג, ג'נרל אתם אנג'לס, חזקים. אנחנו רוצים לראות גם אתכם. איקס, ישר, מודניים, פליה, ו... נראה שגם טוריזמו התחילו להתעורר. דיבאג, פיס אוף מיינד, אתם כוכבים של הקהל שלנו. בוקר טוב לג'נרל אנג'לס.
נראה כאילו גם טרייגון מתחילים לרקוד איתנו. חברים יקרים, ממש. מצטערים על העצירה באמצע, אבל נראה שהתיקונים הגיעו לסיומן. ממש עוד מעט אנחנו נוכל להזניק. מי יודע ולס? וחברים יקרים, אחרי הפסקה קצרה אנחנו מוכנים להזניק. הגודלים באוויר, נהגים מאחורי הקווים, ואנחנו מתחילים בעוד 3, 2, 1, ריבי. לא. ואנחנו בכל מקרה מתחילים עם מקצה מספר 40 עם מגרש תקין, אבל לא נראה ששום דבר הולך לעצור את הקבוצות האלו מלנקד. נינג'אז, הקבוצה החזקה מחדרה, סוגרת את הברית ומובילים עם יתרון גדול בשלב האוטונומי. כל הקבוצות עטות לכיוון המרכז לאסוף כמה שיותר כדורים. היאבקות אדירה של דיבאג בקבוצת הרוקיז שלנו, ג'י-פורס. נראה ששום דבר לא הולך לעצור את דיבאג מלנקד. הם זורקים בראז'ים של כדורים אחרי בראז'ים. התוצאה צמודה, הפרש של 10 נקודות סך הכל. נינג'אז, נערי השליחויות שלנו, עם הרובוט המצוין שלהם, עם דאבל שוטר, מפסיקים גם הם לשלוח כדורים. יש הגנה חזקה של מטל בוסט על נינג'אז. נינג'אז לא מצליחים להגיע למצב של ירייה, הם מצליחים למנוע מהם נקודות רבות בזמן השיפט שלהם. התוצאה צמודה לכיוון הברית האדומה. הברית האדומה שולחת ומוסרת כמה שיותר כדורים לעברם, אבל הברית הכחולה לא נשארת חייבת. נינג'אז שולחים בראז' של כדורים אחרי בראז' נוסף לנסות לצמד את התוצאה. הבריתות צמודות מאוד, הפרש של 2 כדורים סך הכל. כל המשחק הזה פתוח, 8 משחקים עד שלב בחירת הבריתות. כל ארפי חשוב. סינדרלה נאבקים בג'י-פורס במרכז המגרש, ויחד עם דיבאג ממשיכים למסור כדורים אל תוך ההאב שלהם. נינג'אז גם הם עם האינטייק הגדול והרחב שלהם אספו טנק שלם. הם באים ונאבקים במטל בוסט כדי להגיע למצב של ירייה. עם 50 שניות אחרונות למקצה, עם הובלה אדומה. נינג'אז לא רוצים להיות חייבים, הם רוצים את הניצחון הזה, הם רוצים את המקום הראשון. דיבאג נאבקים בשיא הכוח בסאנרייז, הם רוצים לעצור ולהתחמק, ונראה שהם מצליחים. מקביל אליהם דיבאג, גם הם עם טנק מלא מצטרפים לסינדרלה. הם רוצים להגביר את התוצאה הזאת, הם רוצים לעלות קדימה. בשלב האנד גיים של המקצה הכל יכול להיות פתוח. בצד הכחול, נינג'אז המנקדים העיקריים שלנו בצד רוצים להוביל את הניקוד עם עבודת הגנה חזקה של הרוקיז שלנו על דיבאג. הם יעשו הכל כדי לעצור אותם. סינדרלה לא רוצים להישאר פריירים, יחד עם דיבאג ממשיכים להגביר את התוצאה לכיוון סיום המשחק.
ויש לנו תוצאות למקצה מספר 40, והברית המנצחת היא הברית האדומה! 373 נקודות אדומות על 261 אדומות. נינג'אז עדיין נשארים במקום השני, אבל הג'וקרס ונראה שיורדים למקום התשיעי. במקביל דיבאג וסינדרלה שומרים על מקומם בטופ 5.